שלום לכם, ברוכים הבאים לבית ביאליק. סליחה, כמה זמן הסיור? שאלות בסוף, הספן תאיר. ביאליק כבר לא גר כאן יותר, לצערי. אבל הבית שוחזר כך שכולנו נוכל לדמיין שהופס הוא כבר יוצא מחדר העבודה שלו ומביא לכולנו חומרים חדשים. אגב, לא הרבה יודעים, אבל ביאליק לא היה רע. עונה מעניינת, זה לא ביאליק. אז כמו שאמרתי, בבית ראובן נמצא גם הסטודיו המקורי של הצייר. לאן הגעתי? שבו הוא צייר וצייר וצייר במשך רוב שעות היום. לא היה אז נטפליקס. מה קורה פה? הכל בסדר, אתה נראה קצת לבן. בכל מקרה, בואו נשים לב לצ... וואו, אני ממש לא מבין איפה אני. וזה לא רק מרכז מוזיקה. יש פה את הספריית אבים הכי גדולה בארץ, עם איזה מוזיקה שאתה לא רוצה. מי זה האיש הזה? רוק, ג'אז, בלוז, ג'אז, בלוז. אין ג'אנר כזה. פופ, בלוז, ג'אז, רוק, רוק, ג'אז. אוי, לא. אני מופיע פה היום. אוי, לא, אוי, לא. עושה משהו. שוב פעם קרה. איזה יום מוזר. מוזיאון העיר הוא מרכז תרבות עדכני וסופר מדויק. ממש מוכר לי הבחור הזה. מה קרה? אתה רוצה לשתף? אפשר להוסיף את זה לאוסף הסיפורים התל אביבי. מצחיק. בכל מקרה, יש כאן גם חצר סופר פרשית שבה אני כותב את הסדרה החדשה שלי לתאגיד, דיזינגוף, האיש והסנטר. אני מדמיין משהו שהוא כאילו... אני יודע מה הולך לקרות עכשיו! כאן אפשר לקבל תשובה לכל שאלה על אדריכלות מודרנית בעיר הלבנה. באו! האוס. אבל מה זה? כבר אמרתי שיש כאן חדר יצירה, אריגה, תפירה, רקמה. לראות את הרקום. אולי אחר כך? נראה לי שהבנתי מה קורה כאן. מעכשיו, בתי התרבות בכיכר ביאליק הופכים למרחב אחד שיארח מגוון אירועי תרבות עירוניים, פעילויות, סיורים ועוד אטרקציות שישאבו אתכם לתוכן. כן הציפור בין העצים ובפן